سموال تشفي القلب المجروح. يلا نرقص من الصبر بس القدير وش السن أكتر والمية بإيدي سكر السن سني أكتر والمية بإيدي سكر السن سني أكتر والمية بإيدي سكر السن سني أكتر والمية بإيدي أمان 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 ومحسوبك عطشان نسرين قادري. سلاقيتو دربالي توم كارش لانو تزمورتو تزرخو معراب تدربا لخن تدربا וואו. תודה, תודה, תודה. רגע, אנחנו באמצע, כן? הפתעה, מה, אני אגלה לך עכשיו? עכשיו, בשביל הקטע הבא, אנחנו נעלה לבמה נבחרת של כוכבים שהגיעו אלינו פסטיבל הרבס, כמובן פסטיבל בינלאומי בעכו למוזיקה ערבית, קלאסית ואנדלוסית. שזה השם הכי קצר שהצלחנו למצוא לכותרת משנה של הפסטיבל. אז היות ובבינלאומיות עסקינן, אנחנו מתכבדים להזמין את הבמה כדי ללוות את הטלנטית העצומה שהולכת לעלות תכף. ראשית, הגיע אלינו הישר מפריז, פסנתרן, אני מתכבד להזמין לבמה את ליונל, בבקשה. לקדמת הבמה, מגיעים אלינו הישר מספרד, שני הקולות האלה, אתם אולי לא תזהו אותם בעיניים, אבל ברגע שהם יפתחו את הפה, אתם תגידו, בונה, אני מכיר אותו, שמעתי אותו שר מיליון פעם. אני מתכבד להזמין לקדמת הבמה, לוס ניניוס דה סאריה, סנטיאגו ואנטוניו, בבקשה. Buenas noches a todos. Ah, ¿o no? ועכשיו, אחרי שאנחנו כולנו מחוברים ומדויקים ומוכנים, מה מסתיר לך כפרה? המוניטור? שאני אזיז אותו? אשתי לבריאה, תודה. בגדול ההופעה עצמה היא אזור ה-36 דקות, פשוט האינטראקציה עם הקהל זה מה שהופך כל מופע פה ל-40 יום. אני מתכבד להזמין. הפעם הראשונה שזכיתי לעבוד עם האישה הזו הייתה במונטריאול, קנדה. אחר כך זכינו להסתובב בחצי עולם, כשאני לעולם לא אשכח את הערב שלנו ביחד בקזינו בפרי. ויותר מכל המקומות האלה, אין אולם שאני יותר שמח להיפגש איתה בו, מאשר היכל התרבות היפהפה הזה פה בעכו. אשתר, בבקשה!